חג שמח, חנוכה שמח, נר שישי של חנוכה. ואנחנו ממשיכים במסע שלנו של אומנות ויהדות. אנחנו בתחילת המאה ה-20 עולים לארץ ישראל. כמה אומנים הגיעו מאירופה לארץ ישראל. ונפגשו, הגיעו מאירופה הסגרירית והחורפית, הגיעו לארץ ישראל ונפגשו עם האור השוטף שיש פה בארץ. כדוגמת נחום גוטמן וראובן רובין ועוד כמה נוספים. והציורים שלהם מתמלאים בצבעוניות עזה ומהירה. אנחנו נמצאים בארץ ישראל, מלאת האור. זה משפיע עלינו ברמה מאוד מאוד עמוקה. אני יכולה לצייר את הנופים של ארץ ישראל. אבל מעבר לזה, המפגש הבלתי אמצעי עם האור, עם האדמה, עם החיבור, ממלא את הפלטה הצבעונית באור מיוחד. באמת הציורים שלהם, מלבד זה שהם היו הרבה יותר מוארים, עסקו הרבה בנופים של ארץ ישראל ובחקלאות ובחלוציות, שזה חלק מהנושאים שמאוד מאוד העסיקו אותם, וראו בזה ערך מאוד מאוד גבוה של גאולת הארץ והאדמה. הם עשו את זה גם כהתנגדות לבצלאל, שאז באותם ימים היה עסוק בעיקר באמנות שימושית, ביניהם זה ייצג יהודי גלותי, והם רצו לייצג את היהודי החדש, החקלאי, החלוצי. וככה באמת כשאנחנו נפגשים עם האור של ארץ ישראל, יש בו אור מאוד מאוד מיוחד. זה אור שהוא אור של גאולה. יש לנו אור שהוא בא אור מתוך חושך, שהוא בא מאיזשהו כאב או חיסרון או חשיכה, ובתוך זה אנחנו מגלים את האור. ויש עוד בחינה של אור, שהיא אור מתוך אור, זה אור של גאולה. כמו שבשם רב אריה לוין, שמעתי מהרב איידלי שיש לנו תפילה שכן תביאנו למועדים ורגלים אחרים. מה זה מועדים ורגלים אחרים? אנחנו רגילים לחגים שהם באים חושך מתוך אור, שהיינו באיזשהו צרה והקדוש ברוך הוא הושיע אותנו. ויש עוד בחינה, שהיא בחינה של גאולה, שזה בחינה של אור מתוך אור. שזה בעזרת השם פה בארץ ישראל, זה המקום שלנו לזכות בזה, לחיים של אור מתוך אור, של טוב מתוך טוב, של יצירה. היה פעם צייר, שכך שמעתי מהרב טוביה שאמר, אני לא כואב, לא מצייר. אז אנחנו רוצים לצייר גם מתוך המקומות של האור שלנו, ולזכות באמת שאור יביא אור, ברכה תביא ברכה, שמחה תביא שמחה, חג שמח, ניפגש מחר.